מבצע של פעם בחיים עכשיו ורק עכשיו חייגו חינם כוכבית המבצע עד גמר המלאי בר המפרסם מאת גולן נוחיין. בוקר טוב גולן. בוקר אור חברים, מה המצב? בסדר, מה העניינים? בסדר, אתם יודעים שרותם סלע היא גם הפרזנטורית של מזגני טורנדו וגם של רייטי קאזה. כן. ועכשיו היא באוויר בשתי פרסומות לשני המותגים. ומה כן. שאני לא מבין זה איך זה שעד היום הם לא חשבו על שיתוף פעולה ביניהם. ופרסומת אחת עם רותם סלע שמפרסמת גם את טורנדו וגם את קאזה, גם ככה בפרסומות של טורנדו היא תמיד יושבת על ספה בבית. מה הבעיה שהספה תהיה של קאזה? ועל הדרך הם גם יעשו איזה מבצע, קנו ספה מקאזה וקבלו הנחה על מזגן טורנדו או הפוך או משהו כזה. ושבפרסומות של קאזה יראו ברקע מזגן טורנדו. כן, כן. זה נחמד, זה כמו פעם שהיו כל מיני סדרות כאלה שהעלילות שלהן היו משיקות ולפעמים היו פרק כזה שהגיבורים נפגשים. זה היה קרוס אובר כזה. לדעתי, מרגע זה כבר שני משרדים. חוק וסדר ורצח מאדום לשחור, אני ממש זוכר את השילוב. נכון, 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 נכון. אז עכשיו נכנס בריף בשני משרדי פרסום, שימו לב, אוטוטו זה יקרה, שבוע, שבועיים, ויש לנו פרסומת משותפת. בסדר. אתם מכירים איתי, נכון? מה? כן, ברור, ברור, זוגלובק. אנחנו סקפטיים, אבל מסכימים, כן, כן. תחלום בגדול. זוגלובק משיקה סדרת מוצרים בשם וונדר, שזה וונדר, שזה המבורגר, קבב, נקניקיות ועוד, אבל ללא בשר. הטיימינג ברור, יום עצמאות ממש קרב ובא, אבל פרסומת יש נערה שמתלוננת על דור המבוגרים של היום, שלטענתה, כלום לא מעניין אותם, נהנתנים, מפונקים, לא עושים חשבון לכלום, זה ציטוט של מה שהיא אומרת, כן, הגיע הזמן להראות להם שאפשר לעשות דברים קצת אחרת, ללמד אותם איך עושים על האש כמו שצריך, וככה היא בעצם מציגה את הסיבה. וואי, אבל נראה לי זה היה אתגר בשבילם לעשות פרסומת למוצרים ללא בשר, בלי להשמיץ אכילת בשר, כי הם זוגלובק. נכון, אבל מה לעשות שיש להם ליין כזה, אתה צודק. לא, בגלל זה זה לא תוקף. זה מתקפה מאוד עקיפה. בדיוק, זה לא בא ואומר בשר זה אכזרי. זה אומר, המבוגרים האלה לא יודעים, זה אנחנו הדור החזר. זה אומר אחרת. זה גישה מאוד מקורית, שדווקא כאילו זה מגיע מהנוער ולא מהמבוגרים שמטיפים. כאילו הנוער הוא יותר בריא, יותר מודע. אלה לא בשר וכאלה. יש בסוף, כמובן שמראים את כל הלא בשר הזה על המנגל, מתהפך ונורא נורא טעים. אבל מה זה, זה ביונד מיט? לא, זה ליין של זוגלובק. זה נקרא וונדר. לא, אבל ממה זה עשוי? כל ביונד מיט מחלבון אפונה? לא יודע מה יש בפנים, אבל יש המון, יש גם ריינבו, יש המון סוגים כאלה עכשיו. קוראים לטיבוליוס. בסוף הפרסומת היא מגישה... היא מגישה לאבא של ההמבורגר כזה מהמנגל ללחמנייה, והוא נותן ביס, אז הם כבר טובים בזה, איך הוא מגיב? טעים לו, טעים לו, אז מה הוא אומר? זה מגיע מהמנגל, מה הוא אומר לה? טעים? מנגלה. טעים? לא, כי זה משהו, זה משחק מילים כזה, נו? זה מגיע מהמנגל, אז זה טעים? טעים אש, טעים אש. טעים אש. טעים אש, טעים אש. משרד הבורגר. זה רעיון יותר טוב מהרעיון שאני הצעתי. טעים מנגלה פחות. יותר טוב הרעיון שלך. תחולת ההמבורגר עכשיו היא... טוב, משרד הבריאות יש לו תשיר חדש לקורונה. כן. עם פיני גרסון, לא יודע אם ראיתם. כן, כאילו של הרגע האחרון כזה. כן, פוש אחרון, פוש אחרון. תראו כמה אנלוגיות. פשוט מדהים. בין משחק... נראיתי שיש גם ילדים וגם ילדות שם. וקורונה. הוא אומר ככה, פיני גרסון, איפה ההגנה של חזינג'י? תראו, גם כאילו הגנה קורונה, גם הגנה כדורסל, תתחיל לשמור, יש לך זריקה, קח אותה. הכי חשוב, הגנה קבוצתית, לא להיות אגואיסטים, כל אחד נותן כתף. תזכרו, היריב הזה תחמן, כל הזמן משנה התקפות. ראיתם את האחוזים, וואו. וואו. מישהו שם ישב, בטח וואו, ישב, לקח את כל המונחים והביטויים שקשורים לקורונה, הגנה, זריקה, כתף, הכל. ועשה להם אנלוגיות לכדורסל, וזה דווקא כאילו מתיישב טוב. אני אומר וואו, כי זה באמת כאילו, זה לא איזה פה ושם איזה משפט, אלא ממש כל הטקסט שלו, הוא יכול, הוא מתקבל על כדורסל, והוא קיצר, אני חוזר על עצמי כמו שתמיד זה קורה, הבנתם, תודה רבה, יש פרסומת יפהפייה לרשת חנויות הנעליים וישוז,
וישוז זה קליפ שכולו זוגות נעליים, אבל מה שיפה זה שהכל קורה בטבע ומלא נוף ישראלי וצילומים ושוטים מדהימים של ארץ ישראל היפה והטובה, ואני אוהב את זה כי הפרסונט הזה לא זוכף אתנו את הנעליים לפנים כזה, זה לא רק קלוזאפים על נעליים, אלא זה קלוזאפ ואז לונג שוט ואז הר וטבע ועמק ומפלים, וכל זה קורה באמת על רקע השיר זה קורה של שמולי קראוס. אריק לוין. אריק לוין. ידעתי שזה שתקתי. שמולי קראוס כתב והלחין. אריק לוין ביצע, יש פה ביצוע אחר, הם כנורת בזכויות. ובסוף יש גם מסר אלגנטי. וישוז מאחלת לכם חג עצמאות שמח, ושנמשיך לצעוד ביחד. הבנתם? כי זה נעליים. אתה מתאר לך שהבנו. כן, כן, אני... אם לא, אני אסביר. לצעוד ביחד, טעים, אש. זה לא... כאילו, אף אחד לא עשה שם כברת דרך יצירתית עצומה. זה טוב. אם היו אומרים, נמשיך לצעוד דנגלה... אז כבר היית בא ואומר, הנה, טיפה מחוץ לקופסה. במקביל יש פרסום את זה שוז אונליין, לאתר, וגם נעליים שוז אונליין. שהיא הרבה יותר ארטלית כזה, מלא מלא נעליים, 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 שם יש סלוגן אחר שסוגר, שוז אונליין, לכו על זה. אופה, אופה, איזה בוקר שמסתכל מילים, יש מישהו בגוליבר. אנחנו נמשיך לזה בגוליבר, מישהו, גוליבר תיירות, חבילות נופש, כן, אז יש מישהו שם שגילה שרושמים גוליבר באנגלית, מסתתרת בו המילה לייב. לא, לא. באנגלית. באנגלית, כן. אמרתי באנגלית, גוליבר לייב, ולכן הם שינו גם את הלוגו, והדגישו בו את האותיות לייב, את האותיות זה, וגם הוסיף סלוגן חדש, גוליבר, חוזרים לעשות חיים. לייב. דווקא זה נחמד. נכון. זה הרבה, אני לא אומר שזה לא, אני רק מציין. ואם אנחנו כבר בבוקר שסתמור את הסלוגנים, ב-20 שניות? כן, נראה אתכם מנחשים איזה סיסמה, אבל ממש תפסה בזמן האחרון. ממש, כאילו איפה שאני לא הולך, כולם אומרים לי זה. לא, לא, לא. זה אלונית, אלונית. מה הסיסמה של אלונית עם רמזי? אלונית. נו. נו. זה לא סופר, זה מיני סופר. נכון, תפס חזק? לא יודע. הנה, מראש חזק, לא ידענו על מה אתה מדבר. זה כבר עכשיו שאמרת. כן, הוא באמת, עם רמזי מקופה ראשית. כן, כן, לא. הדמות ידועה. זה כי דיברנו על זה איתך, אז... שאני אצביר? לא, לא, גולן, תודה רבה. יאללה, אחלה שבוע.